עכשיו אנחנו למשבר בחברת טבע, מיד נהיה עם עובדי החברה שמתבצרים הלילה במפעל בירושלים, בתום יום של הפגנות ושביתת הזדהות שערכה ההסתדרות. הנה דברים שאמר היום ראש הממשלה בפתח ישיבת הממשלה, הנה. השבוע אני אפגש יחד עם שר האוצר ושר הכלכלה עם מנכ״ל טבע. אני קיימתי איתו שיחה בשבוע שעבר, ואמרתי לו שהיעד הראשון שלנו קודם כל למזער את הפגיעה בעובדים, זה דבר ראשון. דבר השני הוא כמובן לעשות ככל שניתן למנוע סגירה של מפעל או מפעלים בירושלים. והדבר השלישי הוא להבטיח שטבע תישאר במדינת ישראל, יש בה אלפי עובדים, ואנחנו קמה כחברה ישראלית, אנחנו רוצים שהיא תישאר כחברה ישראלית. אנחנו נשתמש באמצעים השונים שעומדים לרשותנו כדי לנסות להשיג את היעדים הללו. כאמור, אנחנו עם לירן קוזליק, יושב ראש ועד עובדי מפעל טבע בכפר סבא ובמפעל בירושלים. לירן, שלום לך. לילה טוב. באת הלילה לחזק את החברים במפעל בירושלים. ספר לנו על האווירה שם. תראה, אנחנו מהבוקר בשטח, מטיילים בין מפעל למפעל. כעת הגענו לירושלים, עיר הבירה שלנו. העובדים מתבצרים בתוך המפעל עצמו. כן. אווירה קשה, קשה מאוד. האתר הזה הוא בין האתרים הראשונים של טבע. תמיד למדנו שאין עתיד בלי עבר, והעבר פה הוא בסכנה. אלירן, לא שזה מנחם מישהו, אבל אתם במפעל בכפר סבא לא צפויים להיפגע במסגרת תוכנית ההתייעלות האכזרית הזאת, נכון? תראה, בכפר סבא הייתה תוכנית התייעלות בחצי שנה האחרונה. גם תוכנית לא פשוטה, תוכנית שליווינו אותה תוך סכסוך עבודה, הגענו להבנות. אני טוען שגם במקרה הזה אפשר להגיע להבנות, אבל ההנהלה בחרה לצאת למאבק תקשורתי, מאבק שקט על גבי דפי עיתונות. כן. אנחנו לא נעבור לסדר היום, אנחנו נאבק על כל עובד של משפחת טבע. מה זה אומר הבנות, אלירן? איך אפשר להציל את המפעל הזה בירושלים? תראה, נכון לעכשיו מה שקורה זה הנהלה באה והורידה גזירה. הורידה גזירה, מפעל לא רווחי, מפעל שצריכים להתייעל בו, למכור אותו. אף אחד לא הציג לנו מה הבעיות. אנחנו עובדים שחברת טבע חשובה לנו. אנחנו גאים לעבוד בחברת טבע. אני חושב שאם הנהלת טבע תבוא ותישב איתנו, בדיוק כמו שעשיתי בכפר סבא, ישבנו, פתחנו את הנתונים, ראינו על מה מדובר, וגם שרצו לפטר עובדים, כל העובדים שיצאו, הם יצאו עם ראש מורם, וזאת היא המטרה. כן. אני חושב שבשילוב כוחות אפשר להציל את החברה הזאת. לראיה בכפר סבא, בכפר סבא אנשים יצאו לפרישות, פרישה מרצון עם מענקים גדולים. מאידך אפשר גם לקלוט עובדים מפה לאתר כפר סבא, שכרגע יש קליטה. אז אם רוצים, ניתן. לצערי הרב, כנראה הנושא הבורסאי יותר משחק פה. הנהלת טבע יוצאת בתקדימים בשביל להעלות את ערך המניה, שזה מובן לגמרי. אבל לא לשכוח שמאחורי המניה יש בני אדם ומשפחות. טוב, אז בטח נראה בימים הקרובים ניסיונות למסע ומתן, כל מיני תוכניות שנזרקות לאוויר. מדברים גם על קיצוץ רוחבי בשכר בתמורה לצמצום הפיתורים. זה משהו שיש מה לדבר עליו? קודם כל זה שוב פעם, שמועות, לא פנו אלינו, לא דיברו איתנו. לגבי קיצוצים, קודם כל נראה את ההנהלה הגדולה, איך היא מקצצת. אני חושב שאם יבטלו מצנח זהב אחד של אחד המנהלים הבכירים, אפשר להציל מאות עובדים בישראל. כן. כלומר, זה לא על סדר היום, אנחנו מחר נפגשים עם אבי ניסן קורן אצל שר האוצר לדיון בבוקר. במקביל אנחנו ממשיכים את השביתות באתרי טבע השונים בארץ. ואני מקווה מאוד שמחר יהיו בשורות קצת יותר מסמכות, אבל אנחנו ממשיכים את המאבק. אוקיי, מקווה, מחזיקים לכם אצבעות. אלירן, תודה רבה לך. תודה רבה. לילה טוב, להתראות.